בוא נשאר עם סרדל, הקפטן של אום אל-פחם, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, וזאת ההזדמנות! בומשטיין עודף! קרן לזכותה של אום אל-פחם. לוי עם הנגיחה, בומשטיין מגיב טוב, כדור בחצי גובה. עדיין עבד, הולך בשמאל השער, לא, כן, בועט ליד העמוד. מסוכן מאוד, אחמד עבד יורה ברגל שמאל. כדור ליד השער של פנחס. כדור ימין, הכדור מצוין לסרדל. מה עושה סרדל? חותך לאמצע, מעלה את הכדור ברגל שמאל, בומשטיין במקום. אז רואה. מאבד את הכדור באזור המסוכן. הכדור של חביבאללה. מעלה אותו בימין לתוך הרחבה. כן. לזכותה של טבריה. טבריה. אחמד עבד המנוסה. מצד שמאל עם רגל ימין. עבד מסובב את הכדור לתוך הרחבה. פנחס עודף. הכדור... פס! עדיין בתחומי המגרש אחמד עבד. על הגב! עדיין אחמד עבד. ולבלום. כדור עומק טוב, זאת ההזדמנות של עבד! נבדל. הכדור ברשת, אבל יש נבדל. טבריה. אקאווה. כדור לטליאס. מה עושה סניר טליאס? הולך לשער! קרן. תגובה טובה של סגי פנחס. טליאס בתוך הרחבה, ליד העמוד. גל, שלוש. התקפה טובה של טבריה, טליאס מגיח מאחור ויורה ליד העמוד. מזורק, כדור מצוין לעבד. מה עושה עבד? יכול לבעוט, בועט לשער. לא מספיק טוב. אין הגנה לטבריה, עוז פרץ, זה יכול להיות השער. פרץ עם כדור לדובב גבאי, החוצה. איזה מצב לאום אל-פחם, 4-1. לא מתאים לדובב גבאי. ואבא, אין עבירה של דובב גבאי. מה עושה דובב גבאי? כדור שלו לצד השני, זאת ההזדמנות. דובב גבאי, איזו החמצה! לא מתאים לו! מבצע קבוצתי יוצא מן הכלל של אום אל-פחם. דובב גבאי, בעיניים עצומות, אמור לעשות מזה 1-0. פותח את המשחק שמאלה לשעבן, 1-0 באוויר, שעבן מסובב, והכדור הזה לא נכנס. הכדור מצוין על הרגל של שעבן, התקפה טובה של טבריה. בצד ימין זהו חביבאללה. מה עושה חביבאללה? מעלה את הכדור לתוך הרחבה. זאת ההזדמנות אולי של טליאס, הנה הרוחב, והצלה גדולה של פנחס קרן. אפס אפס, 82 דקות של כדורגל, בלילטי מנסה להחזיר את הכדור לתוך הרחבה, הכדור מורחק, מה עושה מזורק? יכול לבעוט לשער, יורה גבוה! טמבי מוצא את סרדל בצד ימין, סרדל מעלה את הכדור לדובב גבאי, מוריד אותו! יש טענה לנגיעת יד! אני לא בטוח שלא הייתה! נגיעת יד בתוך הרחבה של שחקני טבריה, ליבוביץ' אומר כדור קרן, 0-0, דקה 88, קרן לאום אל-פחם. מה, דובב גבאי עם כדור ארוך לצ'ירינו, עדיין למטה, צ'ירינו בתוך הרחבה, עדיין צ'ירינו מוריד את הכדור, זאת ההזדמנות של דראושה, דראושה גבוה! הסתיים המשחק, גל ליבוביץ' נועל את ההתמודדות, 0-0 מאכזב, בדיוק כמו בסיבוב הראשון. מבחינת אום אל-פחם לטעמי הנקודה היא נקודה טובה, מבחינת טבריה למרות 6 מחזורים ללא הפסד, זה לא זה, זה רחוק מלהיות זה.